מה זה, לאיזה תוכנית זה? תוכנית איך לא סירבתי, איך אני אסתכל לילדים שלי בעיניים. צריך להשתחרר כבר, חלאס. איזה עיתונת? זה וידאו, אתה לא רואה? אתם התחלתם עם זה, ב-70 ומשהו, אני לא יודע, התחיל פתאום מפלגה שמאלנית, אני יודע, כל מיני תנועות שמאלניות. תמיד חיו. שבלחץ שלכם הפכתם את כל הקערה על פיה. יאללה, תוריד על עצמך מהנשק הזה, מה אתה משחק? אתה חושב? הנה, אתה דפוק! אתה בטיר שלך! אתה דפוק לגמרי! גז, רז! גז, רז! רז, רז! אתם יורים את זה באופן ישיר לאנשים, זה יכול להרוג! אני יורה לך, תגיד לי! מה אתם יורים? אני יורה אחד, אני יורה אחד. לא לראות אותך, לא לראות אותי! לא לראות אותי! אמרתי לך לראות, תהיה מוכן, תעוף מפה. עוף אחורה! אחורה! עוף אחורה! לפני שרית עצמך. ואז מה? זוכר אותך מבלעי, תאמין לי. מבלעי. כן, תעוף אחורה. לפחות תגידו את השם של המקום הזה כמו שצריך. שקט כולם, לא לדבר עם אף אחד מהקשור, לא ניקח את הסלב. שקט כולם, קדימה. על מי אתם שומעים? על מי אתם שומעים? יש מצב לזה קבוצה עם שוקולד? קודקוד, קבל, גפור, מבקש, חמים וטעים במיידי, אחר. תיזהרו, תשמרו על הפה שלכם, תשמרו עליו. אתה מפקד, אתה עושה חלוקה בין חתל אחד עד, זה הנקודה, אף אחד לא עובר. מדביקים את הראשון, לא נותנים לאף אחד לעבור, בסדר? יש? כל מי שניצא פה, תן פה מספר רבע, זה אף אחד לא עובר ידיי. כל מגב למטה, קדימה. תראי לי תעודת עיתונאי, בבקשה. תראי לי תעודת עיתונאי, בבקשה. תראי לי תעודת עיתונאי, בבקשה. לא עיתונאית, אל צלמי אותם. עשו זה, אל צלמי את החיילים שלי. אל צלמי אותי, או שאני אעצור אותך. הבנת? הבנת אותי? תעל, תעל, תעל! אתה רוצה בצל? להביא לך בצל? תודה באמת, תודה. אני צריך כיבוי, סטס! איזה כיבוי, למה? בואי איתי, בואי. יש להם רוגטקה. כן, נו. זה קלה, לא רוגטקה. קלה? אה, סלם. רוגטקה זה גומי. הנה, אחי, מה אתה, עיתונאי או מה? כן, וואלה. איפה? וואלה. וואלה? וואלה. די, תוריד את זה, יאללה, לא השתמשת בעלה היום. אפשר לראות את הפנים. הנה, תראה, חבר שלך, איזה חייכן. מה? אני מבקש. מה אתה עושה, אישה? אני אמרתי, למה אתה עושה במצלמה? אתה מפחד ממשהו? לא, אני מדבר. אז מה אתה עושה? אתם מפחידים אותי, חבר'ה. אני מרגיש מאוים. איזה חיוך, מיליון דולר. Thank you.
תיזהרו, תשמרו על הפה שלכם, תשמרו עליו.